יואו, דרש פה חוט, אודי. יש לך פה חוט, שלא תוריד את החוט. בוא נעטוב, תשמע. טיל. אתה רואה את המנורות, שהוא בא אליך רק. זה מה שהוא צריך. איזה צרחה הוא מביא, יואו. איך הוא מטפס בלי שום בעיה, בלי מנוע בכלל. כן. איפה הוא? איפה המנורות, אודי? נמוך, אודי. רואים אותם. איזה יופי. איזה שריקה. יואו, חבה מנוע. יואו. תשמע, זה הצגה, הצגה, לואוור. סרקן שלך. לואוור. אתה סרקן, אתה יאללה, עם הלואוור הזה אתה? כן, תפסיק את זה. רק אתה כבר הרגעת. מה זה, ראית רעב אחר? ראית איך רואים את המנורות, משה? תראה את הירוקה, את הירוקה. תראה את הירוקה. גם את האדומה, ראית? אבי, מה אתה אומר? אני ארים אותו ככה? אתה יכול להרים אותו, אין בעיה. אנחנו הורדנו אותו. איפה הוא? וזה בכלל אין את הפצצות. איפה הוא? איזה יופי. שזה יותר חריף. איזה שריקות, איזה שריקות. בוא'נה, הוא הצגה, הצגה, פנג'ר. טוב, תשמע. מה? וואלה, מוריד את הכובע. וואלה, הוא שורק. אם זה היה יותר נמוך? נמוך. כן. אל תשמע. לואוור. יואו. אודי, תבוא מרחוק נמוך. שיהיה לך הרבה. אין פה הרבה, זה בצ'יק אומר את זה. בסדר, אבל תבוא נמוך, מעל השדה. איפה הוא? אין סוללה כבר. די. מה, אנחנו לא יכולים לטוס ביחד? תטיס ביחד קצת. אין לי סוללה. לא פותח לי. בוא'נה, זה... איזה יופי הוא בא. איזה יופי, רואים את האורות, יא אללה. איזה יפה. למה ככה מהר, אודי? אין סוללה, לא היה לו סוללה. בוא'נה, הוא הצגה פנג'ר הזה. לא הדליק אותך ניסן? תן רגע גז. בוא'נה, הוא דוחף אחושרמוטה. איך הוא טס עדיין שנשבר לו הזה? לא מפריע לו כלום. אפשר לעשות עם זה FPV? זה מוצא כזה. היה לה כזה. זה מוצא כזה. יש לך פה, זה אולי? טוב המנורות, נכון? בוא'נה, הליפול. אודי. הליפול. יש לך פה ספר אולי? כן, אבל זה ששלומי קנה, אתה יכול לעשות לו סטאפ. אבל אני שמתי סטאפ כזה על מטוס כמו של שלומי, נשבר לי בשמיים. זה גם קשה. לא, זה לא בשביל השנייה, זה סתם בשביל... מה זה? להרוס עלינו. למה? כי הסדרה יוצאת רותחת הכל רותח פה. כל הפרצוף שלו מרון.